יש בדידות שקשה להסביר. את חיה בתוך זוגיות, יש לך בעל טוב, מתפקד, עוזר, אבל מבפנים את מרגישה לבד. זו בדידות מסוג אחר. אין דרמה, אין משבר מיוחד, ואין באמת סיבה מוצדקת. מכירה את זה? שאין באמת מפגש אמיתי? תחושה כזאת שמישהו לא באמת פוגש אותך מבפנים? אז את אומרת לעצמך, ככה זה הזוגיות, לא צריך לצפות יותר מדי, ואיפשהו בדרך את מפסיקה לשאול מה קורה בתוך הקשר הזה. ואת מתחילה להתרגל, להשלים, ובעצם לוותר על עצמך, בשקט. אני גם הייתי, בדיוק שם. חשבתי שזה המצב, שזה הוא ושזה אני, ושאין מה לעשות חוץ מלהמשיך ככה. אבל היום אני יודעת משהו אחר. זה לא היה הוא, וזה גם לא הייתי אני. זו הייתה הדינמיקה בינינו. ודינמיקה אפשר להבין וללמוד, אפשר לשנות. לא בריבים, לא בעוד שיחה שתיגמר בדיוק כמו שהתחילה, אלא בהבנה לעומק. מה באמת קורה בתוך הקשר? מאיפה אנחנו פועלים? מה אנחנו משדרים בלי מילים? ואיך מפסיקים להתנהל בתוך כאב? נעים מאוד, אני צירה דויטש. אני מלווה נשים שחוות קושי במערכות יחסים וקמות כל בוקר אל התחושה הזו. נשים שמשקיעות בזוגיות ומרגישות לבד ולא מבינות למה. אם הסיפור שלי נוגע בך, אם גם את חיה בתוך זוגיות ומרגישה לבד, אני רוצה להגיד לך, זה לא אמור להיות ככה. השינוי הוא אפשרי ובגדול. אני כאן כדי לעזור לך. אני מזמינה אותך לשיחה אישית, איתי אחד על אחד. נבין ביחד מה קורה אצלך, מה הדינמיקה, איך אפשר לשנות אותה. תשאירי לי פרטים כאן בלינק למטה. אני כאן בשבילך, באמת.